הרבה מכם ביקשו שאני אעשה מדריך לריקוד של Give Me That, אז הבאתי איתי אורחת. מה את אומרת שאני אעמד אותם? יאללה, Give Me That! Let's go! יכול לומר לה לא, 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 לא. אני נותן בי נותנת, יאללה Give Me That. את הגבולות שהיא מותרת, יאללה Give Me That. אם היא רוצה את זה מתחת, יאללה Give Me That. יאללה Give Me That, יאללה Give Me That. את הגבולות שהיא שולחת, יאללה Give Me That. והיא בכלל לא מנותחת, יאללה Give Me That. עם חברה הכי טובה שלך, יאללה Give Me That. יאללה Give Me That, יאללה Give Me. ועכשיו נעשה לכם גם בהילוך רגיל. יאללה, Give Me That! אני יכול לומר לה לא, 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 לא. אני נותן בי נותנת, יאללה Give Me That. את הגבולות שהיא מותרת, יאללה Give Me That. אם היא רוצה את זה מתחת, יאללה Give Me That. יאללה Give Me That, יאללה Give Me That. את הגבולות שהיא שולחת, יאללה Give Me That. והיא